אנחנו רוצים לראות בפועל בתוך העיניים, אנחנו מצליחים למצוא איזשהם סימנים לזה שעה שעשועון חי. יש עדיין פה באזור פירים שמופיעים. זה עלה מהאנשים שתפסנו בנקד, בסדר? כוחותינו פשטו על בית החולים נאסר בח'אן יונס. כמו שאר המרפאות ובתי החולים, הוא מפקדת טרור לכל דבר, וייתכן שאף הוחזקו בו חטופים חיים או מתים. שימו לב, התמים כבר, מסבות פנים.